בסדר? ואומר רבי יצחק, דלת דבורים מקרים גזר דינוי של הודו. אם אתה רוצה שהשם יעזור... מצורה יסטוץ. אם אתה רוצה שהשם, איך אומרים? עובין מלכינו קרר... רויה גזר דינים. אז הוא אומר, מה לעשות? אלוהי, צדוקה, כולם יודעים? צדוקה תעצם ממובס, נכון? צעוקו, שיתפלל להשם, שיתפלל, לא יהיה בטלן. שינוי השם, זה, יתנו לו, לפעמים עושים הרבה פעמים, עושים שינוי השם, נכון? מוסיפים בדרך כלל, כן. כן. ושינוי מהי זה, מה זה שינוי מהי זה? שישנה את המעשים שלו. מעניין, אבל למה בראש השנה עם כיפור אומרים רק, תשובו ותפילו וצדוקו מעבירים מסביב, לא? מה יגידו שינוי השם? מה יגידו? חסר כאן אחד? מה יגידו שינוי השם? לא יודע. מה אתה רוצה שיגידו? צדוקה זה הדבר שבן אדם... אני מאמין שהמשפטים האלו, תשובו ותפילו וצדוקו, לקחו את זה מהגמורה הזאת, לא? כנראה. כמו אחרת, לא משנה, אבל זה בטח, זה דבר שמובן. תשובה, הנה, אני אומר תשובה. יפה. תפילה, אני אומר תפילה, תזוקה. אבל מה יגידו שינוי השם? תשובה, תפילה, תזוקה ושינוי השם. ושינוי השם, כן. לא, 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 לא. אבל זה אני מבין. אבל תשובה, דלת דבורים מקרים זימרים של נודם. אין, תזוקה. אה, הוא אומר כאן, הרמב״ם אומר, מעניין. שבן אדם שמשנה את השם שלו, אז הוא, אז כאילו אחותו אומר, אני בן אדם אחר עכשיו. לי לא קוראים, לי לא קוראים יונתן, לי קוראים דוד, לי קוראים מוישה. אז כאילו, אתה דנת מישהו אחר? היה גזר דין על מישהו אחר, לא עליי. זה גם כן, לא רק על זה, זה גם כן מישהו עושה תשובה, זה גם אותו דבר. כך אומר הרמב״ם. כך אומר הרמב״ם. אני לא אותו בן אדם, אני בן אדם אחר. אחויתה מי היה, אחויתה... רבי ינקל. הראש הזה. רבי ינקל הראש, אני עכשיו רבי ינקל הזה. רבי ינקל הראש. גמרנו. זהו, זה כך אומר הרמב״ם גם בתשובה. זאת אומרת, כל הזה, צדוקה, אני לא יודע בדיוק איך צדוקה, אבל השינוי השם והשינוי מהי זה, והכל זה אותו דבר, שפירושו שאתה נהיית בן אדם אחר. עכשיו הגמרא והפסוקים, על כל דבר, מאיפה יודעים שזה עוזר. הגמרא אומר, דבר ראשון, מה למדנו? צדוקה, דרסים, וצדוקה, תעצם ממובס. כתוב. צעוקה מאיפה יודעים, נכסים, ויצעקו אל השם, בצר לו הם, וממצוקי שם יוצאים. שינוי השם, ומן דייס בן שינוי השם, נכסים, שורה ישתכו, לא יסיקחו את שמו, רואי, כי שורו שמו, אז מה כתוב אחרי זה? הוקסיבו ורחתי אויסו, וגם נסעתי ממנו לכו בן, רואים שעל ידי שינוי השם... זאת אומרת, רק אחרי השינוי מסורו היא לסורו, היא ילדה בן. כן. אז אומרים, ככה אומרים, כתוב בספרים, שלכל אישה שיהיה לה אי, השם שלה. כן. אי, כמו שרי, שרה. שרי לא היה לה אלא, ושרה, הוסיפו לה אי, הוסיפו לה אי. לא לכל החיות שלי יש שמות שלהם. אני לא אומר, אבל כתוב, כתוב בזמן, כן. איפה זה, מה המקור? מקור, כל הספרים, אני לא יודע איפה, אבל כך כתוב. מעניין. שיתנו לכל שם של אישה, שיתנו גם אי, כמו אצל שרי, שהוסיפו לה אי, אני לא יודע בנים. אבל גם כן כל אישה, שיהיה אי, אני לא אומר שהוא לא חייב לי, אתה לא חייב סגולה, אבל זה טוב שיהיה לה אי, אז זה סגולה, כמו שכתוב, בגימור, נכון? וייטר. וייטר. וכסיבו ורח קלויסו, וגם נסעתם, נכון מנו בין שינוי מייסה, מאיפה יודעים שינוי מייסה? זה גם כן אומרים בין קיפר. מפטיריוני. מפטיריוני. דסיב, ויהו אלוהיקים את מעשי, וכסיב, ואינוכם או אלוהיקים על אורו השדיד ועל נעץ ישראל ולא יוסו מכיוון שהשם ראה שהם עשו תשובה אז השם התחרט ומה הוא אמר? ואינוכם או אלוהיקים על אורו השדיד ועל נעץ ישראל ולא יוסו ויש שם, שינוי מוקר הרבי צחוק אמר לקרב שינוי השם ואומר, לא שינוי מוקר הוא עכשיו אומר שינוי המוקר שינוי מוקר גם כן, דכסיב והיו אומר השם אל אברום לך לכו מארצךו וממולדתךו ועוד ארצךו לגוי גודל אחרי זה, אחרי שינוי המקום אז תהיה לגוי גודל אז מכאן ההוכחה שמשנה מוקר, משנה מזלו הנה, יש לו אותו מקור זה אומר את הגמור, שינוי מוקר דרסית זה מה אומרת שאז יבוא לו את הגדולה וארצךו לגוי גודל